ברשות מועלי, ונבואבנו את לחדשנו, ברשות מורדודי היקר, ונבואבנו את לחדשנו, ברשות האחים העיקריים, רבי אליהו, רבי אברהם היקר, רבי אליהו, רבי דניאל, נמצאים במקום קדוש, במקום שהנשמה הטהורה, שזקנתי הצדקת, נמצאת איתנו בימים הקדושים האלו של השבעה, שהנשמה מקבלת תענוג גדול, בערב ראש חודש שבט, שהצדקת הזו מצד אחד הסתלקה מהעולם בתאריך כ"ה, נשמה זו הקדש כ"ה, כל זה מלכות קדישה. מצד שני כלול בתאריך של השבעה של ראש חודש שבט, שזה חודש של היסוד, נשמה לגוע מעלי הקדוש, שט"ו בשבט וט"ו באב כנגד יסוד, ממש איזה סוג של מועד של היסוד, חסד כנגד פסח, ראש השנה, שבועות כנגד תפארת, חנוכה כנגד דוד, פורים כנגד נצח, וט"ו בשבט וט"ו באב כנגד יסוד. זו נפטרה בכ"ה, שזה מבחינת מלכות, מלכות השבעה, סיום השבעה הוא בבחינת יסוד, יסוד המלכות. אנחנו נמצאים בשובבים, בזמן קדוש של תיקונים של יסוד המלכות. היא הייתה צדקת, קדושה וטהורה, שכל הליכותיה החסד ורחמים, כל הזמן היא טיפלה במישהו, היא טיפלה במישהו, כל הזמן ריחמה על מישהו. כל פעולה היה למען הבריאות. היום בעוונות הרבים יש איזה שינוי בעולם, אנשים כולם רואים שהעולם משתנה. היום אנשים מחפשים להיות יותר בשקט, יותר לבד, יותר בינם ובין עצמם, ככה העולם פועל. ולמה? לא טוב, זה לא מסיבות טובות. אבל היא כל הזמן חיפשה רק להשפיע, שיהיו איתה, לשמח, לחזק, לעזור, לשמוע, אהבת אדם, זה אהבת ישראל, שזה דבר גדול מאוד בדורנו, שאין לך יותר בגמילות חסדים, אין לך יותר באהבת הזולת. כשידוע מספרים הקדושים, הנועם אלימלך אמר, שבזמננו עד העלי הקדוש עמוד העולם היה תורה, מהעלי הקדוש עמוד העולם תפילה. הנועם אלימלך אומר, ממני, מהנועם אלימלך ואילך, עמוד העולם זה גמילות חסדים. וזה הדבר הזה, העמוד הזה של העולם, שזה עיקר של הדור הזה, זה היה אצלה בכל כוחה, בכל מעודה. ששמענו בלוויה שדברים שונים, אפילו שכולם בנים הצדיקים והגדולים סייעו בידה ורצו לשמח אותה, כל הזמן היא הייתה בחוסר, כי אין ערך לכלום. ברגע שהראשון שנכנס מרגישה אצלה, לא משנה איזה סכום יהיה לה, מיד תחלק אותו, כי מנהג אבותינו הקדושים, כי מנהג במשפחה הקדושים. וככה היא נהגה, לא ראתה שום דבר בשביל עצמה, שום עניין של העולם הזה לא עניין אותה, רק לתת ולתת ולתת. היא מנהג משפחת פינטו מדורי דורות. והיא בעצם המשיכה את המהלך של בעלה הקדוש והצדיק, המשיכה לשבת בבית ולברך את עם ישראל, לברך את עם ישראל באהבה, ברחמים, כולם יודעים. והמשיכה עם העבודה הקדושה של השמן, של המשפחה הקדושה, שאני יכול להבין את הגנים שלהם עם השמן, אני יכול להבין, אבל הם המשיכו את זה בפשטות, כמו שמן המשחה. שהשמן הוא לא היה, שמן המשחה ידוע שהוא לא נחסר, כמה שהשתמשו בו, הוא לא נחסר, הוא היה קודש, דבר שהוא מאומם, דבר שהוא מעל העולם הזה. אז המשכה הזו, הקדושה שיש בשמן המשחה, שישאר לעתיד לבוא וימשכו בו את משיח צדקנו, בדיוק באותו מידה, באותו עניין, כמו שמשה רבנו הכין אותו, רק משה רבנו הכין את שמן המשחה. ככה היה אצלם עניין בשמן שהוא עושה בו
וסגולה, וכולם ראו ישועות. אמר לנו איזה יהודי אחד, שוירא גימטריה מזל מדלן. של הקודש, של הקודש שנפטרה, השבוע הזה, רמוז בשם שלה. הגמרא אומר מסכת ברכות בדף ו' אגרא דאספדא דלויה. אז רש"י אומר פירוש של דלויה. אבל פשטות דלויה זה בלשון כלי. שמה זה כלי? אנחנו צריכים לקחת מהתכונות ומהעמידות ומהעניינים שמדברים פה ושומעים ויודעים על הצדקת ולאמץ אלינו מהדברים, לדלות ולהשקות כמו אליעזר עבד אברהם שהיה דלוי ומשקיע. אז מה שמרוויחים בהספדים זה שאנחנו יש השפעה שבקלות אפשר לדלות ולהשקות. לדלות מהצדקת, מהמעלות הגדולים שלה ולהשקות את עצמנו, להשקות אחרים. וקל להשיג השגות שהיו לה. עכשיו, ההשגות של הרוחניות הרי אף פעם לא ניקח נר, נר זה דבר שהוא זך, רוחני. כמה שתדליק מהנר, הנר לא יחסר ממנו כלום. אז חלקה גדול בעולם הבא, אבל מי שרוצה לבוא וליטול מהמעשים שלה, מהזכויות שלה, מהקדושה שלה, מהטהרה שלה, מהתכונות שלה, מהמידות שלה, עכשיו יכול לקחת דליים, לקחת ולהשקות, והיא נשארת בשלה, ורק הולכת ומתעלה מרגע לרגע, בזכות מה שאנחנו ניקח ממנו. כולנו ניקח ממנה את אהבת החסד, להסתכל על הזולת, לראות בחסרון הזולת, לשמוח עם הזולת, לצחוק עם הזולת, לשמוע את הזולת, לתת... כל מי שהכיר אותה חושב שהוא היה בן יחיד שלה. שהוא היה רוח, כל אחד אומר, אני עברתי הרבנית יותר מכולם. נתנה לי כל אחד הרגשה של בן יחיד. וזה דבר גדול מאוד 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 של אהבת ישראל. ראינו דבר גדול אצל הצדקת הזאת, שהיה לה עניין של סעדני ויבשר. כל דבר של צרה, היום אצל אחינו האשכנזים, בשנים האחרונות התחילו עניין של מי שיש לו צרה, אומר אם יהיה ישועה, יגיד בנשמת כל חד, ויעשה איזה סעודה, ויש עניין להתפרסם יותר. אבל אם מתקדמת עיניים, כל הזמן, כשהיה איזה ישועה, הייתה מתחייבת לעשות סעודה, גם בשביל יהודים שלא קשורים במשפחה. אם משהו נגע לה ללב, הייתה מתחייבת, או שהיא תעשה כבר סעודה לכבוד רבי שמעון בר יוחאי וזוהר, או שכשיהיה ישועה היא תעשה זוהר לכבוד רבי שמעון בר יוחאי. צריכים לשמור על המנהגים האלה, לא כתובים באף מקום, זה מנהג, זה דברים קדושים וטהורים. ואז היה מתקיים סעדני ויבשר, הסעודה היה באה ישועה. דבר כזה ראינו רק בגאולת ישראל ממצרים. כשעם ישראל יצאו ממצרים, המצב היה שהתחילה גאולה, שעוד כשנמצאים עם ישראל במצרים, בתוך כל הצער ומצוק של מצרים, ברוך ציווה את משה שעם ישראל יעשו את הסדר. הסדר הראשון עשו אותו במצרים, אכלו מצות ומורים וארבע כוסות, ועשו כל הסדר, כמו שאומר רונן מצ'רנוביל, בפרשת צער. ובעוד ספרים קדושים נבדקו והתעוררו על העניין הזה שעם ישראל כביכול התחילו את השמחה ואת כאילו גאולה עוד שהיו בתוך כל המצב של מצרים, בתוך עוני מצרים. והעניין הזה היה בעם ישראל אך ורק בפסח. לא היה, תמיד שיש צרות בעם ישראל, קודם עושים תפילה, עושים סור מרע, בודקים מה צריכים לעשות תפילה. לאט, בסוף עושים סעודה, בסוף עושים שמחה, בסוף עושים הודעה. אבל במצרים התחילו את השמחה לפני הישועה. וכתוב כמי צאתך מארץ מצרים היו נפלאות. צריכים לקחת את העניין הזה שמתחזק באמונה ובביטחון עוד כשיש בעיה. כפי שהיה כמי צאתך מארץ מצרים, ככה היה שעשו את הפסח עוד לפני הישועה, לפני הגאולה, ככה הצדיקה הזו עשתה, כי אצל הצדיקים הגאולה שלהם ממצרים הייתה גאולת עולם. כתוב על כלל ישראל ששאל משה רבנו את הקדוש ברוך הוא, אמרו לי מה שמו, מה אומר אליהם? מה אומר עליהם? אמר לו הקדוש ברוך הוא, יהיה אשר יהיה. מצד אחד. מה זה יהיה אשר יהיה? יהיה איתם בצרה זו, כפי שיהיה איתם בצרה אחרת. ואחר כך משה רבנו שואל את הקדוש ברוך הוא, שהקדוש ברוך הוא אומר למשה את השם שלו, כה תאמר לבית ישראל, יהיה שלחני אליכם, זה שמי לעולם וכו'. אז מה שמו, יהיה אשר יהיה או יהיה? מצד אחד הקדוש ברוך הוא אומר יהיה אשר יהיה, מצד שני אומר יהיה. אבל יהיה אשר יהיה איתם בצרה זו, כפי שיהיה איתם בצרה אחרת, זה כלל לכלל ישראל.
אז השלום אחרי, מכיוון שעיבוד קצר, יכול להיות עוד צרות בעם ישראל. אבל כל תאמר לבית ישראל לצדיקים, אהיה שלכם אליכם, אהיה אחד. אין אהיה אשר יהיה את הביצה הזו כפי שיהיה את הביצה אחרת. אצל צדיקים יכולים להמתיק את כל הצרות. כל תאמר לבית ישראל שזה הצדיקים, אהיה שלכם אליכם וזהו, לא יהיה אשר יהיה. כלל ישראל לפעמים יש צרות, הם מתבקים בצדיקים, מתקשרים בצדיקים באמת ובתמים, אין אהיה את הביצה אחרת. אהיה אחד וזהו. ואנשים באה על ידי התקשרות הזו לצדיקי עולם, כשאנחנו באים ואנחנו פה מתקשרים נמצאים בשיבה שהרשימה של הצדקת הקדושה והתורה זה איתנו פה. והצדקת הזו היא חלק מזקננו הצדיק והקדוש. רבי משה שר זך ופרוש מהעולם וצדיק ונורא. וכולו אחוז וקשור לעבודה בקדושים, אביכם פינטו הקטן, אביכם פינטו הגדול, אביכם פינטו, ולמעלה בקודש, אביכם ניתן, וכל הצדיקים. אנחנו צריכים להאחז, יש לנו ברוך השם עכשיו הזדמנות להאחז בקדושים האלו, להאחז שהיינו במה שסיפרו, איזה אור גדול ירד לעולם בשעת הסתלקותו. איזה אור, מה ששמענו בהספקים. למה ירד כזה אור? וכל הנשמות של הצדיקים באו ללוות אותם. באו פה, הרגישו את העולם. מי לא הרגיש באותו שעה שהסתכל מהעולם פחד? גם מי שלא קשור, הרגישו פחד בעולם. גם מי שלא קשור, מי שלא מכיר, מי שלא יודע. באו הנשמות הקדושים האלה לעולם, זעזעו את העולם. עד יש הרגישו רושם עצום פה. גם אם אנחנו לא רואים אותו ולא יודעים אותו, זעזעו פה את כל העולם הצדיקים. אנחנו רוצים להיאחז בהם כשהם עוד בסביבה, שהם עוד בתוך השיבה, עוד הנשמה שלה עוד קשורה פה לעולם. ובשם יברך תזכיר את כל עם ישראל לטובה, גאולה, לגאולת משיח צדקנו, לרפואה, לסליחה, לכפרה. אנחנו עסוקים עכשיו בזמן של השובבים, שזה דברים גדולים, ימי שובבים הם בית יום. ועכשיו יש לנו שובבים תת, שזה 8 שבועות. אבל השובבים, 6 שבועות של השובבים זה 42 יום, שזה 42 רומז לכל מיני עניינים שדיבר ולימד אותנו אורי הקדוש, שזה לשמות הקודש. אבל אנחנו לא כולם מבינים לשמות הקודש, מה התכוון וכל העניינים של השובבים. אז מה קשור אלינו כל העניין של השובבים? אם אנחנו לא רואים זה, העניין של השובבים קשור דווקא לשמות הקודש. מ"ב או פ"ד וכל העניינים האלו שזה שמות קדושים, שעושים תעניות כמו שמות, ולפי מספר של שמות קדושים. שמות אנחנו לא מבינים את זה הרבה. אלא מה? הספרים הקדושים אומר, כותב מוהר"ן בכמה בסימן ו', אומר שכל עבודת השם פשוטה שאנחנו מתעסקים בה, בסוף העבודה הזו הופכת להיות שמות הקודש. אז אם כן, מה זה השם מ"ב? שזה, ואלה שמות בני ישראל, ואלה זה גם יותר מ"ב, שזה מ"ב ימים של השובבים, 6 שבועות. איך אנחנו יכולים להתקשר לשם מ"ב, שזה תיקון שובבים? איך אנחנו יכולים להתקשר? לפי דבריו של כותב מוהר"ן, שיש עבודות שבסוף, כל עבודת השם מגיעה בסוף לשמות הקודש, אז השם הזה של מ"ב זה עניין של היראה. כשאנחנו יראים מהקדוש ברוך הוא, אנחנו עסוקים בתיקון שובבים. אז מה יש לנו לעשות בשביל מי שלא צם, ולא עושים כל מיני? יראה. הצדקת הזו, בזכותה, היא בחרה נשמתה, בישיבה של מעלה כמו שהיא תפטר בתהליך הזה, שהיינו כולנו, כל עם ישראל היו בתפילות, בבהלה, ביראה, כולם היו ביראה. שם יש כל מיני סוגים של יראה, גם יראה, גם צדיקים, וגם חלק מיראה שם, ומינו דרשנו למשה עבדו. יראה לדבר קשה, זה גם חלק מיראה. אז גם היינו ביראה עליה. השם ברוך הוא יעזור ויהיה לה לעזר, שבעד השם יהיה לה מנוחה נכונה, אפשר צדיקים וחסידים, תבקש לנו רחמים, תבקש לנו משפחתה הקדושה, הצדיקים הגדולים, האחים הקדושים והטהורים, ועל הנכדים ועל הנינים, כל בית ישראל, כל אלה שהיו קשורים איתם, וקדוש ברוך הוא שלנו ונשיח צדקנו ונשלח ארוחה לכל בית ישראל וכל עניינו. אמן. כל
כבוד מזכה רבים, הרב הגאון הרב יעקב שויקה שליט"א.